רציתי לשאול כאן, למי יש עוזרת בבית, שמנקה את הבית? עכשיו היא מנקה. נהדר. עכשיו, ברגעים אלה. עכשיו שאלה עם יותר אומץ. מי כאן, באמת, עם יד על הלב, מנקה את הבית לפני העוזרת כדי שהיא לא תחשוב שהיא באה לבית מלוכלך? אני לא בעוזרת. שהיא לא תחשוב שהבית מלוכלך. אז אצלנו, יש לי עוזרת פעם בשבועיים, אני רוצה להגיד לכם, אצלנו זה הפוך. 3 ימים לפני שהיא מגיעה, אנחנו מפסיקים לשטוף כלים. שהיא תרגיש שהיא עושה משהו, אתם יודעים, שהיא תרגיש שיש לה משמעות לי מאוד חשוב בנושא של הגשמה עצמית, באמת. אבל איך שהיא יוצאת מהבית, רוצה להגיד לכם, אני מתחילה לחוקק חוקים, באמת, אני נהיית מוסוליני של הניקיון. ככה, קודם כל, יש לי 2 ילדים, אחד בן 8, אחד בן 10, אז ביום של העוזרת אין מצב להביא חברים הביתה. אתם רוצים לשחק עם חברים, תלכו אליהם. אין מצב, תנו לי ליהנות, נכון? עכשיו, קרה, נגיד, קרה המקרה, הטעות הנוראית הזאת, והם באמת חזרו הביתה באותו יום. אז ככה, מורידים נעליים בכניסה ותיכנסו בריחוף, בלי לגעת, הרצפה. שלא תעשו לי סימנים. ואז מתחילים החוקים של האוכל, נכון? לא אוכלים שום דבר שיש סיכוי שיעשה פירורים. אז לא אוכלים בורקסים, אין בורקסים, אין קוסקוס, אין קורנפלקס. הגעתי למסקנה שכל דבר שיש בו סמך עושה פירורים. אז על הדרך, בשביל להיות בטוחים, גם לא אוכלים לא פסטה ולא פסטרמה, זה גם כן עושה, גם הסמך. כשאומרים את זה, יש סיכון שהם ירקו, יהיה טיפות של רוק על הרצפה. אתם יודעים מה קורה כשיש משהו רטוב על הרצפה? אתם עוברים, נהיה העיגולים השחורים הנוראים האלה. אז אני הולכת ימים שלמים אחרי העוזרת, קודם כל מנגבת, כל הזמן אני עם סמרטוט. עכשיו לימדו אותי, מכיוון שאני פולניה, באתי מבית כזה שלא הולכים סתם. את כבר הולכת בבית, תצלבי לסמרטוט רצפה על הרגליים, אז אני הולכת ככה בבית, זה נהדר, זה אימון גם לשרירי הישבן. נכון, אני הולכת ככה שאני מנגבת כבר שיהיה נקי, נכון, וזה. עכשיו, לבעל שלי יש תפקיד מאוד מיוחד בבית. אתם מכירים את התנועה הזאת? מה זה? לא, גם הברבורים, לא. מכירים את זה? מה זה? לא, אני גיליתי עם השנים שאני נשואה לברישניקוב, זה מה שקורה כשיש משהו על הרצפה. אם אני רואה, יש משהו על הרצפה, נכון, נשים, מה אנחנו עושות? מתכופפות ומרימות, נכון? עכשיו, זה גם לא שהם לא רואים, אם לא היית רואה, היית דורך על זה, נכון? לא, אתה רואה ואתה קופץ מעל זה. מה הבעיה להתכופף? אני לא מבינה את זה.